היי, אני ג'ודי ברודר, אני ראש מרכז אונו למשפט חברתי קליני ומרצה לדיני עונשין. היום אנחנו נדבר על עבירת האינוס בקטינה ללא שימוש בכפייה פיזית, כלומר אינוס על אף שהקטינה הסכימה. מרביתנו תופסים את האינוס במשפט הפלילי כ... עבירה שמתייחסת לכפייה, לאלימות, אקט שהוא ברוטלי. זו אחת האפשרויות בעבירת האינוס בחוק העונשין. אבל היא לא היחידה, נהפוך הוא. אנחנו בעבירת האינוס שמים את עיקר הדגש על הסכמת האישה. על השאלה האם האישה הסכימה או יכולה הייתה להסכים לקיום יחסי המין. לכן אנחנו מגדירים כאינוס לדוגמה קיום יחסי מין עם אישה כאשר היא תחת השפעה של אלכוהול או סמים. אין אפילו דרישה שהאישה תהיה שיכורה כלות ולא תבין את מה שעושים כלל. מספיק שהיא תחת השפעה של חומר שאינו מאפשר לה באמת לשקול באופן מלא את סוגיית ההסכמה. אנחנו מגדירים בחוק את עבירת האינוס כקיום יחסי מין עם פקודה לדוגמה, בצבא או עם עובדת שלנו. ההנחה היא שקיומם של יחסי מרות בין הגבר או האישה לבין האישה כקורבן העבירה שוללים ממנה את היכולת להסכים הסכמה חופשית. אנחנו אוסרים על קיום יחסי מין בין מטפל או מטפלת פסיכולוגים לבין המטופלת שלהם. שוב, ההנחה היא שההשפעה של היחסים האלו שבין מטפל לבין מטופלת שוללים מהמטופלת את היכולת באמת להסכים הסכמה חופשית ומרצון לקיום יחסי מין. וקטינות? התפיסה שלנו בחוק היא שעל אף שאולי הקטינות מבחינה פיזיולוגית יכולות לקיים יחסי מין, אולי אפילו חושבות שהן רוצות לקיים יחסי מין, הרי שהן אינן בשלות לכך. לכן קובע חוק העונשין שאסור לקיים יחסי מין עם קטינה אפילו בהסכמתה, ואנחנו מגדירים זאת כאינוס, או אם לדוגמה מדובר במין אוראלי, זו עבירה חמורה שנקראת מעשה סדום. כך שהעבירה מתאווה בין אם הקטינה הסכימה ובין אם היא לא הסכימה. זו יכולה להיות עבירות שונות, אבל בכל מקרה המדובר בעבירת האינוס, משום שאנחנו כחברה אומרים שקטינה אין בה את היכולת לשקול באופן מלא ולהבין מה המשמעות של קיום יחסי מין כאשר היא עדיין צעירה. יש לנו חריג אחד שמתייחס אך ורק לגילאים שמ-16 ועד 18, כאשר מדובר בקיום יחסי מין עם חבר שהוא בן גילה בתוך מערכת יחסים זוגית. אבל ברגע שאנחנו יוצאים מטווח שנים של למעלה משלוש שנים ולמערכת יחסים שהיא לדוגמה אקראית, לא זוגיות, המדובר בעבירת אינוס אפילו אם הבן שמקיים את היחסים גם הוא עצמו קטין בן גילה. אז עכשיו בואו נעבור לשאלה אחרת. איך יכול להיות שאנחנו קוראים בכותרות העיתונים, ואנחנו אומרים שקוראים שמישהו קיים יחסי מין עם קטינה, והוא לא מועמד לדין אפילו. לעומת זאת, אחר קיים יחסי מין עם קטינה אפילו באותם נתונים, אותו גיל, אותה סיטואציה, הוא מועמד לדין ואפילו מורשע. זה נובע משני חלקים למעשה של הטלת אחריות בפלילים. האחריות בפלילים מורכבת גם מהיסוד העובדתי של העבירה, שבודק את התנאים העובדתיים. קיום האקט עצמו, אינוס לדוגמה זה המחדיר איבר או חפץ לאיבר מינה של אישה. קטינה לדוגמה, כשאנחנו מדברים על העבירה של אינוס קטינה. אלה הם התנאים העובדתיים. אבל בנוסף, כדי להטיל על אדם אחריות בפלילים, אנחנו דורשים בנוסף שהוא עצמו יהיה מודע. כלומר, מעבר לתרומה. במישור העובדתי של העבירה, אנחנו דורשים גם במישור הנפשי, השכלי, שהעושה עצמו היה מודע לכל פרטי העבירה. ואם העבירה שלנו היא קיום יחסי מין עם קטינה, אז הדרישה היא כמובן שהעושה שלפנינו, בזמן הבעילה, היה מודע לכך שהמדובר בקטינה. וזהו קו פרשת המים בין פלילי ללא פלילי. בין השאלה למה לדוגמה, אבא של אייל גולן מועמד לדין, מורשע, נשלח לכלא על עבירות של אינוס קטינה, בעוד שאייל גולן, על אף שבחקירה במשטרה הוא מדבר על אקטים מיניים בקטינה, לא מוגש נגדו אפילו כתב אישום. והתשובה היא, המחשבה הפלילית, היסוד הנפשי, המודעות. אבא של אייל גולן אומרים, הכיר את הילדות האלו, הוא ידע את גילן, הוא ידע שהן תלמידות בבית הספר. לעומת זאת, אייל גולן מאמינים לו שהוא לא ידע. אז אנחנו רואים שמבחינת עולם המשפט הפלילי, שני אנשים יכולים לעשות בדיוק את אותו האקט, אקט מיני, עם אפילו בדיוק אותה נערה. האחד יועמד לדין, יורשע ויישלח למאסר, והאחר אפילו לא יועמד לדין. והכל נגזר מהשאלה למה הוא היה או לא היה מודע. תודה רבה לכם.